ערב טוב ושבת שלום לכם. 154 ימים נמשכת המלחמה שהחלה ב7 באוקטובר, ובתחילת השבוע יתחיל חודש הרמדאן. האם החודש הזה יביא עמו עסקה לשחרור חטופים, או דווקא הסלמה ביטחונית רב-זירתית, כפי שאולי רוצה ומתכנן מנהיג חמאס? ובעיקר, איך תתנהל ממשלת ישראל בחודש הטעון הזה אל מול האתגרים והסכנות הטמונות בו? זו הצומת בה אנו נמצאים הערב הזה, ואנחנו פותחים עם הכותרות שלכם, כתבנו ופרשננו סולימאן מסעודה. שבת שלום. שבת שלום מואב. הדרג המקצועי שמנהל את המשא ומתן וגם חלקים בדרג המדיני מבקשים להרחיב את המנדט בניהול המשא ומתן. זה קורה אתמול. ראש הממשלה מסרב לבקשה הזאת, אבל אומר נקבע מה יקרה בעוד כמה ימים כאשר הוא נמצא בעמדת מיעוט. מיד נביא את הפרטים על העניין הזה. תודה סולימאן. איתי בלומנטל, שלום. שלום מואב. כן, תראה, אנחנו מדברים על הסיוע ההומניטרי כבר הרבה מאוד זמן, ורצון לחץ בינלאומי כבד לאפשר עוד הכנסה של סיוע הומניטרי, והערב אנחנו מפרסמים שישראל אישרה לאיחוד האמירויות לפתוח את אותו נתיב ימי, להכניס סיוע הומניטרי לתוך רצועת עזה, בדגש על צפון הרצועה. איך זה יקרה? מי יבדוק את הסחורה? איך אותו מזון, סיוע הומניטרי, יגיעו בסוף לחופי עזה? מיד בהמשך. מעניין מאוד. ליאור לוי, שלום. שלום. איחוד האמירויות, כמו שאומר בלומנטל, נמצאת בפרונט, אבל מאחורי הקלעים מואב, אדריכל שינוע המבצע הימי הזה לרצועת עזה הוא לא פחות ממוחמד דחלן, ומוחמד דחלן מתואם על מלא עם חמאס. תודה אליאור. כרמלה מנשה, שבת שלום. שבת שלום. דריכות מוחלטת במערכת הביטחון. צה"ל יותר מאשר בכל שנה לקראת הרמדאן, חשש מהתלכדות של הכוחות לקראת הרמדאן, והניסיון של החמאס כמובן להעביר את השטח, כולל הר הבית ופנים ישראל. זה הצומת בה אנחנו נמצאים, נרחיב על כך. כרמל דנגור, שבת שלום. שלום אוהב. כן, אז ממש בדקות האחרונות הותר לפרסום שכל הפצועים בפיגוע המשולב היום בשומרון ליד חומש הם חיילים. אנחנו מדברים על 7 פצועים, 3 מהם במצב בינוני, 4 במצב קל. זה היה פיגוע משולב, פיגוע משיכה שהתחיל בירי והמשיך בפיצוץ מטען חבלה שהופעל מרחוק. תכף נרחיב. תודה כרמל. טל שלו, שבת שלום. שבת שלום מואב. ואחרי דוח שליחת האו"ם שהכיר לראשונה בזוועות המיניות שבוצעו בנשות ישראל ב7 באוקטובר ובמצב החטופות בעזה, הדוח יגיע ביום שני לכינוס מיוחד של מועצת הביטחון של האו"ם. זה קורה אחרי 5 חודשים של שתיקה מבישה, כפי שכינה זאת השגריר באו"ם ארדן. אבל בירושלים מעריכים זה לא בהכרח יסתיים בהצעת גינוי, בהצבעה להצעת גינוי, בגלל שיוטל ככל הנראה וטו רוסי, אבל עצם הדיון זה הזדמנות להסב את תשומת הלב ולמקד את תשומת הלב הבינלאומית בחטופות שעדיין נמצאות בעזה. תודה רבה, טל. 7 לוחמי צה"ל נפצעו בפיגוע מוקדם יותר היום בחומש שבשומרון, 3 בינוני והיתר במצב קל. בדרום, ברצועת עזה, 5 פלסטינים נהרגו שם היום מפגיעת חבילות סיוע שהוצנחו לרצועה. במקביל לסיוע ההומניטרי נמשכת גם הפעילות הצבאית, כאשר הגדוד החרדי נצח יהודה מצטרף לראשונה לפשיטה בצפון הרצועה. הנה יואב בורוביץ' עם סיכום היום ה-154 למלחמה. פיגוע משולב היום בשומרון. 4 פצועים, מהם 2 שהובלו באורך דחוף במסוק לבית החולים, במהלך מרדף אחרי מחבלים שירו לעבר עמדה צבאית. הפיגוע החל כאשר 2 מחבלים ירו לעבר העמדה בחומש ונמלטו. הכוח השיב בירי ופתח אחריהם במרדף. במהלך המרדף הופעל מטען חבלה, כתוצאה מהפיצוץ נפצעו 4 הישראלים. בשעה האחרונה קיבלנו 3 פצועים מהפיגוע בשומרון, 3 הגיעו במסוק, 1 מהם במצב קשה ועוד 2 במצב בינוני. 3 יציבים ולא נשקפת סכנה לחיים שלהם. באותה גזרה נפצע ביום שלישי באופן קשה לוחם צה"ל בפיגוע דקירה בצומת יצהר. ובשבוע שעבר נרצחו 2 ישראלים בפיגוע ירי ליד אלי שבבנימין. כעת לעזה. בשעות הצהריים דווח כי לפחות 5 בני אדם נהרגו ועוד 10 נפצעו, כאשר חבילות סיוע מוצנחות נפלו עליהם במחנה השאטי מזרחית לעיר עזה. בתיעוד הדרמטי מההצנחה ניתן לראות כי כמה מצנחים לא נפתחו.
במבצע ההצנחה נטלו חלק ארצות הברית, מצרים ואיחוד האמירויות. בשבוע האחרון בסך הכל הוצנחו לעזה כ-70,000 מנות מזון.